נהגו בשבת, נהגו העולם לזרוק סוכריות על החתן בשבת לאחר עלייתו לתורה. המקור לכך במסכת ברכות שהיו זורקים לפני החתן והכלה כליות ואגוזים. לא היו כמו היום, זורקים סוכריות לפלפים עם סוכריות. עכשיו יש זורקים, רבותיי, זורקים. אתה יודע מה זה זורקים? מה קוראים לזה? היו זורקים, נו. אני מגיע לבר מצוות. אגוזים, אתה יודע מה זה אגוזים? לזרוק על בן אדם אגוזים, תשמע. מה היום תבוא לבר מצוות, תראה. זה לא כמו היום דור של לפלפונים. זורקים לך סוכריות עם גומי. כליות של אנשים. מה אתה מדבר? תבוא לבר מצוות, תראה איך פרקים אותו. אגוזים. כן, זה במסכת סמכות, מבזבזין, ככה כותבים, זורקין לפני חתנים ולפני הקלות מחרוזות של דגים וחתיכות של בשר. איזה מחרוזות של דגים? וואלה, אל תשאר רבנו, לא פשוט. הרים. היו זורקים, היו, כן, זורקים, והיו עושים כאן לשמחת חתן וקלה. כל זה באופן שכמובן האוכלים לא נמאסים, אז היו כנראה נותנים את זה ככה, זורקים לבן אדם ככה. אני יודע, ככה זה היה פעם. היום, ובכן, מעשה היה בחתן. לאחר עלייתו לתורה, זרקו עליו סוכריות מעזרת נשים, ואחת הסוכריות שנזרקה מתוך התלהבות רבה, פגע באופן ישיר בזגוגית המשקפיים של גבאי הבית כנסת ונמצא אותו. יצוען שהמרחק בין עזרת נשים לבימה היה מרחק רב, ולכן הסוכריות נזרקו בעוצמה רבה. הגבאי תובע כעת את זורקת הסוכריה לשלם עבור הנזק. מה זורקת טוענת כנגדו? הדבר הרע שלא במתכוון בדרך שמחה, אך אם ההלכה מחייבת לשלם עבור נזק שכזה, לשלם את מלוא הנזק. נשאלת השאלה, האם יש חיוב לשלם על המשקפיים שנופצו מחמת הזריקה? אם יודעים על הדעות שזה יקן? מה זאת אומרת? מה, אם עכשיו כאן גרמתי נזק למישהו? לא, זה לא, זה כמו ביום שישי שבן אדם פוגע בזה. לא מכיר. טוב. באנשים. טוב, אני אגיד לכם את ההלכה ואז אני אגיד רק את התשובה. נראה שאין חיוב לשלם לגבאי עבור הנזק למשקפיו. למה? אדם מועד לעולם. קודם כל, וחייב על נזקיו גם שנעשו בשוגג ובאונס. שולחן ערוך או חושם משפט. אך בכל זאת נראה שבענייננו אין חיוב לשלם לגבי עבור הנזק משתי סיבות. א', שבירת המשקפיים לא נעשתה בדרך חזק והשחתה, אלא מתוך שמחת חתן וקלה, ונפסק ברכה ברמה, בחורים הרוכבים לקראת חתן וקלה. והזיקו זה את זה ממון חברו דרך שמחה ושחוק ולא מתוך כוונה להזיק וכן בשאר דבר שמחה הועיל ונהגו כן פטורים ואומנם ברור הדבר שיש להיזהר מאוד שלא להזיק לאחרים בזריקת הסוכריות ושזורקם בנחת אך בדיעבד אחר שנזרקו והזיקו והיה זה מתוך שמחת חתן נראה לפתור מתשלום נזק קיימת טענה כלפי הגבאי מדוע ראשך ומבטך היו מופנים לעבר עזרת נשים ובפרט ברגעים אלה שנזרקו משם סוכריות ואילו לא היה מביט לשם לא היית פוגע את הסוכריות ישירות בזגוגיות משקפיו ומכוון שהגבאי השם ראה אותו ורצה להגיד לו תשמע תתחיל לשמור עיניים מכוון שהגבאי עצמו נהג שלא כראוי ולא רק שלא נזהר בעצמו שלא להיפגע מהסוכריות אלא אף הפנה את פניו כלפי המקום שמשם נזרקו אם כן הוא דאזיק הנפשי הוא שיזיק את עצמו לסיכום רבותיי אין חיוב לשלם לגבי עבור הזק משקפיו הרב זילברשטיין הוא הפוסק